ובואו נשב. אז נתחיל ב-20 דקות מדיטציה. אלה ההנחיות שקיבלתי מסנדיה, אז בואו נשב. ניקח את הזמן להתקרקע בגוף, להתקרקע בנשימה. וניקח גם זמן להתכוונות, כוונה נכונה. הרכיב השני של הדרך כפולת השמונה. איך היינו רוצים להתכוונן לתרגול הזה?
אם תשומת הלב נודדת, נאסוף. ללא קונפליקט. נרפה ונשיב את תשומת הלב אל האובייקט.
עם תשומת הלב נודדת, נשים לב. נשים לב לתגובות שלנו, לכל מה שנתפס כהפרעה. נרפה מכל התנגדות, מכל התקוממות. אני רוצה להזמין אתכם לקראת סיום המדיטציה לרגע של תשומת לב לטוב, הכרה בטוב, תשומת לב לטוב שיש. אפשר לקחת נשימה עמוקה, להרפות, לנסות להרפות מכל מה שמטריד. אנחנו לא שוכחים, לא שוכחות את מה שמטריד. לרגע הזה נבחר למקד את תשומת הלב בטוב שישנו. העובדה שיש לנו בריאות מספקת, שיש לנו את הכוחות להשתתף במפגש הזה. כמה אני בר מזל, כמה אני בת מזל, כמה טוב, איזה יופי. שיש לי את האפשרות, את האנרגיה הנדרשת, אולי היכולת לשמוע, אולי היכולת לראות וכולי. עוד דבר בולט בנוכחות המשותפת שלנו כאן, זאת המשיכה לתרגול, המשיכה לפיתוח וטיפוח התודעה, שכולנו גם יודעים שהיא לא טריוויאלית. הרבה נשים בוחרים, בוחרות שלא לעסוק בפיתוח וטיפוח התודעה. ובוודאי אפשר לראות את ההשפעה של הדבר הזה על הנפש, על התודעה. והנה אנחנו כאן, עם הרצון הזה, הבהירות הזו, הידיעה שאפשר ושכדאי לפתח ולטפח את התודעה. כמה אני בר מזל, כמה אני בת מזל, כמה טוב וזה לי. ממש רגע לפני סיום, אפשר לרגע להציץ, לראות את החברים והחברות שלנו כאן. הזדמנות לכל מי שיכולה להדליק מצלמות, ואולי לשמוח בשמחתן של הנשים. רגע, אני רואה רק נשים. כן, כל אחת מאיתנו עם היכולת להיות כאן היום, היכולת להקדיש זמן לתרגול,
הבריאות המספקת לשם כך, העניין בדרך, הסקרנות בדרך, הסקרנות לדרך. אפשר לבחור מישהי שנמצאת כאן או שלא נמצאת כאן, להגיד לה, כמה טוב שאת כאן, איזה יופי שאת כאן. הלוואי שהדוקה הקושי שעולה בך יפחת, יקטן, הלוואי שיעלם. כמה טוב שאת כאן, כמה טוב שאת כאן. הלוואי שיהיה לך טוב. ומכיוון שהפעמון שלי לא עובר את מחסום הזום, לאט לאט נפקח את עינינו אל הסנגה. שלום לכם, שלום לכם. אתן נוהגות להפסיק את ההקלטה אחרי כל פרק, או שזה רצף אחד? בסדר גמור. טוב, אז באמת משמח לפגוש אתכן היום אה, כאורח. אוקיי. אה, רגע, אני לא יודע, אצלי הם עוברים את מחסום הזום וזה לא. אז אנחנו במפגש שני בנושא של סילה, של מוסר. שזה דבר מוזר להגיע למפגש שני, אבל אני אנסה את מזלי בכל זאת. מי שלא מכירה, אני סאטי, ואני איתכן, נדמה לי רק היום, מחליף את סנדיה שנמצאת ברטריט. ואם אני מבין נכון את ההיגיון של הקורס שלכן, אז יש מפגש שמציגים את השלמות, את הפרמי, ומפגש של שיחה על הפרמי ביום-יום. ואני לשמחתי זכיתי בסילה, במוסר. אז אני רק אבקש מכן שיהיה בינינו הסכם כזה. אה, אני אדבר, אני לא מכיר אתכן, לא יודע מה אתן יודעות, מה אתן לא יודעות. אם אמרתי משהו לא מוכר, נגיד המילה סילה. אם היא לא מוכרת, או המילה דוקה, שאני מאוד אוהב להשתמש בה. אם לא מוכר, אז תאותתו לי. אתם יכולות לאותת לי בצ'אט, אתם יכולות לעשות לי ככה, לסמן לי מה שנוח לכם. חשבתי להתחיל, כן, ממשהו אה, צעד אחד אחורה, ולהגיד שיש כל מיני דרכים להתבונן על השלמויות, על 10 השלמויות, על הפרמיז. אחד ה... אה, אחת הפרשנויות זה שהשלמויות נעות מהקל אל הקשה, לאו דווקא שזה יותר קל לתרגל את זה, אבל מדברים שהם יותר ביומיום, יותר התנהגותיים, לדברים שהם יותר על הכרית, יותר נפשיים, פנימיים, כן? אז באמת ההתחלה זה עם דנה, נכון? עם נתינה. נתינה זה באמת עניין התנהגותי, זה עניין של החלטה. אם אני מחליט, החלטה נחושה לתת יותר, כן? אז אני נותן יותר. אני יכול, אם אני חושב ב-11 בלילה כל יום, אני יכול לשים לעצמי שעון מעורר כל יום ברבע ל-11, לשאול את עצמי, האם נתתי היום יותר מהנורמה שלי, ואם לא, אז לתרום מהר מהר לאיזה עמותה, כן, או לשלוח למישהו מילים טובות, כן, זה עניין של החלטה. גם, גם התרגול המוסרי, שזאת השלמות השנייה, גם הוא במידה מסוימת עניין של החלטה. אמ, כן, זה גם עניין התנהגותי. אבל נדמה לי שאפשר להגיד די בקלות שזה לא כזה פשוט. נכון, התרגול המוסרי, לפחות בחוויה שלי, גם כמתרגל וגם כמורה שמתבונן על תלמידיי ותלמידותיי, זה שהתרגול הזה קיים, לפעמים יש קפיצות, לפעמים פתאום יש איזו קפיצה מוסרית, קפיצה בתרגול המוסרי, אבל הרבה פעמים אנחנו מרגישים ומרגישות שאנחנו נתקעות. שכאילו, הגעתי לאיזושהי רמה של תרגול מוסרי, קשה לי, הצעד הבא הוא כבר נורא נורא קשה, כן? אה,
להפסיק לרחל, להפסיק לדבר דיבור שהוא לא בהכרח מיטיב. ופה אני חושב שאחד, בתור מי שמתעסק גם בפילוסופיה מערבית, אני חושב שאני יכול להגיד בהוגנות שהאתיקה הבודהיסטית היא כנראה האתיקה הכי חריפה שאני מכיר, כן, אפילו יותר מהקנטיאנית, כן, באמת דרישות, כן, זה לא רק לא תרצח, זה לא לקחת חיים, זה לא רק לא לגנוב, זה לא לקחת שום דבר שלא ניתן בחופשיות, כן, זה לא רק לא לשקר, זה כל סוג של פגיעה שקשורה ל- לדיבור, כן, אנחנו נמנעים מכל הדבר הזה. ו... אמ, ואני חושב שמה שמאפשר את זה ומה שהופך את זה ל- לנסבל או ללא בלתי נסבל, זה העובדה שמדובר בתרגול. אז ולפני שאני צולל לעומק הסילה, אני מרגיש מחויב, אפילו אם סנדי אמרה את זה בשבוע שעבר, אני מרגיש מחויב להגיד את הדבר הזה. מדובר בתרגול. כן, האמת האצילית הרביעית, האמת האצילים הרביעית, האמת אודות דרך, מזכירה לנו שאנחנו על דרך, שזה תהליך, שזה תרגול, שהבודה לא היה אידיאליסט. הוא לא ציפה מאיתנו, הוא לא אמר אלה הם כללי המוסר, עכשיו תעמדו בהם, ואם לא אז גיהנום. כן? הבודה היה מורה מלא חמלה, שהזהיר אותנו מפני ההשפעה הלא מיטיבה של פעולות פוגעניות על נפשנו. כן? זה הדגש שלו. והוא הציע לנו את התרגול המוסרי, הוא הציע לנו את התרגול המוסרי. גם המוסר הוא תרגול, נכון? זה גם אחד משלושת האימונים. כמו שברור לנו שאנחנו לא יכולים בבת אחת להגיע לחוכמה השלמה, כן? האימון בחוכמה, אי אפשר בבת אחת להגיע לפרג'נה פרמיתה, כן? וכמו שברור לנו שאנחנו לא יכולים בשנייה אחת או ברטריט אחד, כן? באימון המדיטטיבי, נכון? שלושה אימונים, האימון בחוכמה, האימון במוסר והאימון המדיטטיבי. אז ברור לנו שלא יכולה לצמוח בנו תוך הרף עין, חוכמה שלמה. ברור לנו שאנחנו לא יכולים בהרף עין להגיע לשקיעה מדיטטיבית יוצאת דופן, ג'אנה השמינית או מה שזה לא יהיה. אותו דבר גם צריך להיות ברור לנו שהתרגול של סילה הוא תרגול. כן, והבודה לא היה אידיאליסט. הבודה למעשה חלק מרכזי מהוויכוחים שלו עם הג'ייניזם שהתפתח באותו זמן, זה שהג'ייניזם היה ג'אנה דרגת ריכוז עמוקה. אה, יש 4, לפעמים אומרים שיש 8, אבל זה דרגת ריכוז מדיטטיבית מאוד מאוד גבוהה, שלוקח הרבה זמן לפתח. אז בניגוד לג'אנה, ג'ייניזם זה מסורת רוחנית שהתפתחה בהודו, פחות או יותר בזמנים של הבודה, ואנחנו מכירים אותם, זה החבר'ה שהולכים עם מסכות ומטאטאים את הרצפה רק לא לקחת חיים, נכון? עכשיו, אם הבודה יקר, אם אתה רציני, נכון? אמר, אסור לקחת חיים, למה אתה לא אומר לנו לשים מסכות שלא בטעות ננשום איזה זבוב? למה אתה לא אומר לנו לטאטא את הנתיב שלא נדרוך על אף נמלה? איך אתה מרשה לנו לנסוע במכוניות, נכון? כל פעם שאנחנו נוסעים במכוניות אנחנו פוגעים בחרקים. הבודה הבין שלחיות פירושו לפגוע. כן, יש לי חבר שהוא אקולוגיסט, הוא מאוד כועס עליי, הוא אומר לי, למה הרסת את העולם? כן, לכל ילד יש טביעת רגל אקולוגית, כן, אין דבר יותר גרוע מלהתרבות, ואני לא בהכרח מתחבר לגישה שלו, אבל אני אומר, עצם זה שאנחנו חיים, תהיה פגיעה. והבודה הבין את זה, ואנחנו מנסים להפחית פגיעה. התרגול המוסרי הוא תרגול של לנסות שלא לפגוע כמיטב יכולתנו. כן, אז זה מצד אחד. הצד השני של המטבע זה שהבודה מזהיר אותנו שפגיעה באחר היא מאוד מאוד מזיקה עבורנו.
וצריך להגיד את האמת, כן, אנחנו במערב, אחד הדברים שאנחנו עושים זה לרכך את בודה. כן, יש הרבה, אם אתם קוראים את הדרשות של הבודה, הוא הרבה יותר נוקב מאיך שאנחנו מציגים בדרך כלל את הבודהיזם במערב, בין השאר כי אנחנו במערב נורא נורא פרפקציוניסטים ונורא נורא עם הרבה ביקורת עצמית, אז אני חושב שבתבונה רבה המורים והמורות במערב מרככים את בודה, הבודה חי בעידן תרבותי אחר, אבל הבודה כן אומר לנו, באיזשהו מקום דיר באלק, אומר לנו תקשיבו, פגיעה באחרים היא דבר שמסוכן לנפש שלכם, דבר שמסוכן לתודעה שלכם, אז ממש ממש תשתדלו שלא לעשות את זה. עכשיו, אני לא יודע, אני כן רוצה להדגיש, למרות שזה קצת מחוץ לסאבג'קט מטר, שמבחינתו של הבודה הדבר הכי חשוב זה הכוונה שלנו, כן? יש השפעה על התודעה, אה, כן, גם אם נסעתי, אני אנסה לקחת דוגמה רכה, כי אנחנו בימים כל כך קוצניים, אבל גם אם נסעתי באוטו ובטעות דרסתי ציפור. נכון, לפעמים הם לא, יש לנו איזה הסכם עם היונים, שכשאוטו מתקרב הן עפות, ומפעם לפעם הן לא עושות את זה. כן, זו תופעה מאוד מוזרה. אה, גם אם לא הייתה לי שום כוונה רעה, יכולה להיות לזה השפעה על התודעה שלי, אם בטעות, גם לגבי יונה, קל וחומר דברים, גם אם הכוונות שלי היו לגמרי לגמרי טובות ופגעתי באדם אחר, יש לזה השפעה על התודעה שלי. והבודה מזכיר לנו שמה שחשוב זה הכוונה. כן, חלק מרכזי מהתרגול, כן, הסיפור פה הוא, והספרות שעוסקת במוסר, הספרות המאוחרת, מאוד מאוד מדגישה שאנחנו צריכים להתאמן בהפניית תשומת הלב אל הכוונה שלנו. אבל הבודה לא משתמש בדיוק במושג הספציפי הזה, אבל זה מושג שמאוד מאוד יקל עלינו. הבסיס של התרגול המוסרי, כן, הבודה, האתיקה שלו היא נורא פשוטה, כן, לא לפגוע. כן, זו אתיקה נורא נורא פשוטה. היא מבוססת על ההנחה שיש לנו מצפון. כן, זאת הנחת העבודה הבודהיסטית. יש לנו מצפון. אה, חלק מהתהליך, כשהתהליך של השחרור מתואר זה לא בדיוק בספרות המאוחרת, נקרא לזה בספרות הביניים, אחד האופנים שבהם השחרור מתואר הוא כתהליך של טיהור. כן, חלק ממה שקורה זה שמתוך התרגול המצפון שלנו הולך ונעשה יותר ויותר רגיש, והיכולת שלנו לפגוע הולכת ונפגמת. כן, משפט קצת פרדוקסלי, אני אנסח אותו מחדש, היכולת שלנו לפגוע נחלשת. אנחנו יכולים פחות לפגוע. חלק מאיתנו הגענו לעולם הזה מאוד מאוד מצפוניים, אה, אנחנו מסתכלים מסביב, אנחנו רואים אנשים שהם יותר מצפוניים, פחות מצפוניים, וכשאני מדבר על מצפוניות, אני מדבר על עד כמה המצפון חי בועט, כן, ואני אטען, לא תכננתי להוכיח את זה היום, אבל סטנדה ביקשה שאני אשתדל להשאיר זמן לשאלות בסוף, אז אני אשתדל. חלק מהתהליך שמתרחש בתרגול, בלי קשר לאימון בסילה, עם קשר לכל האימונים כולם, זה שהמצפון הולך ונעשה יותר ויותר חי, אנחנו באיזשהו מקום ממרקים אותו, גם התרגול המדיטטיבי גורם למירוק של המצפון, ואנחנו, מתפתחת בנו רגישות הולכת וגוברת לאחרים ולפגיעה באחרים. וחשוב להגיד בהקשר הזה ש... שלא תמיד זה קל. כן, זה אחד האתגרים של התרגול ביום יום, הוא שמשהו במצפון שלנו משתנה, משהו ברגישות שלנו לאחרים משתנה, אנחנו לא תמיד יודעים למה זה קרה לנו, אנחנו רק שמים לב שזה קרה, ואז הרבה פעמים ההתנהלות ביום יום נעשית יותר מסובכת. כן, אה, אם היה לי חבר שהיינו נוהגים לרחל על אחרים, או לרדת על אחרים, כן, שחלק מהתחביב שלנו היה להיפגש בערב ולשוחח
ולדבר ולרחל על אנשים, פתאום זה מפסיק להיות לי נעים, פתאום זה כזה מקפיץ אותי, פתאום המצפון שלי מתעורר ודוקר, נכון? המצפון שלנו ברגע שהוא ער אז הוא מציק לנו, כן? מתחילים איסורי מצפון, אחרי הפגישה, תוך כדי הפגישה, ופתאום היכולת שלי להיות חבר טוב לחבר שלי מתערערת, כן? הוא כזה, סאטי, נהיית מבאס, כאילו, מה נסגר איתך? היינו פה, היינו נהנים, עכשיו הכל נהיה קשה איתך. מה אתה כזה קשה? כן? אז אני רואה שלחלקכן לפחות זה מוכר. אמ, אז התרגול של סילה קשור למצפון. ואני רוצה לטעון בתוקף, אפילו יש לי הוכחה מדעית יחסית טרייה למה שאני אומר עכשיו. בארצות הברית היום יש איזושהי תחרות בין פרוטוקולים מבוססי מיינדפולנס לפרוטוקולים מבוססי חמלה. והחבר'ה של המיינדפולנס טוענים שלא צריך חמלה. הם אומרים, ברגע שאתה מתרגל מיינדפולנס, החמלה מתעוררת בך באופן ספונטני, לא צריך לתרגל במיוחד חמלה, זה מיותר. ואז הם כמובן, הם המציאו ניסויים, שהניסוי ניסוי של עזרה. כן, זה לא בדיוק של פגיעה, אבל זה כן, אתה בדרך לאיזושהי פגישה בתוך האזור שבו למדת, מישהו צריך עזרה, למישהו נשפך התיק על הרצפה וכולי, האם אתה עוזר או לא עוזר. ומה שראו, כן, ראו שכמעט ואין הבדל בין בוגרים ובוגרות של קורס מיינדפולנס לבין בוגרים ובוגרות של קורס ממוקד חמלה, או מיינדפול סלף קומפשן, אבל כן רואים הבדל סיגניפיקנטי בין שתי הקבוצות האלה לבין לבין קבוצת הביקורת, שסתם עשו איזה קורס בספרות או משהו כזה, כן? אנשים, זאת אומרת, בעצם החבר'ה שערכו את הניסוי הוכיחו שגם תרגול מיינדפולנס שלא מתעסק כמעט בכלל בחמלה או אפילו בסילה, משהו מתעורר שם, איזושהי רגישות מתעוררת שם. והם מחברים את זה לעניין של תשומת לב החוצה. אני פה היום רוצה להדגיש את התשומת לב פנימה, את הערנות שלי, את הקשיבות שלי למצפון שלי, ולמה שעובר עליו, ו, ולטעון שגם התרגול המדיטטיבי הבסיסי שלנו, מה שמכונה היום מיינדפולנס, גם הוא בעצם מעורר את המצפון, מעורר את תשומת הלב המצפונית שלנו, ו, ו, ומשפיע על ההתנהגות שלנו. ובאיזשהו מקום, ללמוד על סילה, זה לאו דווקא כדי להגיד לכם, מעכשיו אתן צריכות להימנע מזה ולהימנע מזה ולהימנע מזה ולהימנע מזה. באיזשהו מקום המסר המרכזי הוא, תקשיבו, משהו במערך הנפשי שלכם ושלכן, עכשיו אני יכול להגיד שלכם כי אורן פתח מצלמה, משהו במערך הנפשי, גם ראיתי את חנוך קודם, נכון? הוא פה. משהו במערך הנפשי משתנה עם התרגול, שימו לב, כי אם לא תתאימו את הפעילות המוסרית לרגישות שנולדה, אז יש שם איזשהו דיסוננס שיגרום לדוקה, כן? ויש שני מושגים שעבודה משתמש בהם, הירי ואוטפה, שאחד מהם זה אשמה מוסרית, moral shame, ותאמינו או לא, זה נחשב זו נחשבת איכות מיטיבה. כן, אז המצפון שלנו, המכאובים שהמצפון מעורר בנו, זו איכות מיטיבה, כי זה בעצם שומר עלינו, שלא נעשה מעשים שפוגעים באחרים ובאחרות. עכשיו, אנחנו חיים בתקופה, אה, נדמה לי שאפשר להגיד באחריות, אחת המורכבות. כן, כמובן יש השוואות לתחילת המאה ה-20, בינתיים הם עדיין מנצחים אותנו למרבה השמחה, החבר'ה שם, אבל
כמו שאמר ידידנו, אפשר לדבר על תהליכים. ואחד הדברים שמאפיינים תקופות שכאלה, זה שההתנהגות המוסרית נשחקת בהם. יש לזה מדברים שאני לא רוצה להיכנס אליהם, אבל זה תקופות שמאופיינות לפעמים בזלזול בחיי אדם, נדמה לי שאת זה אנחנו יכולים לראות היטב מסביבנו. יש זלזול בחיי אדם ויש הרבה אלימות. אפשר לראות את זה על הכביש, זה פשוט מזעזע, כן, מה שקורה על הכביש, כמות התאונות, כן, כאילו, מעולם לא ראיתי כל כך הרבה תאונות, התנהגות אגרסיבית, כן, אז האגרסיביות יוצאת החוצה ואפשר להרגיש אותה, אני חושב שהיא גם מחלחלת לתוך מקומות העבודה, לתוך החיים הפרטיים, לתוך משפחות, ו, ואי אפשר לדבר על סילה, על התרגול המוסרי, בלי לדבר על המצב הזה מה ההשלכות שלו לגבינו. ואני אתחיל כך. ראשית, אני רוצה לומר שגם בחוויה האישית שלי וגם אצל הרבה מתלמידיי ותלמידותיי, התהליך בתוך התרגול היה תהליך שבו הרבה פעמים כשאותה מצפוניות התעוררה בנו, וזה קשור זה אותו מרחב, אותו מקום נפשי שגם אוהב וחומל, כן, אותו מקום שרגיש לכאב של אחרים, אז גם בתקופות שנקרא להן נורמטיביות, יש פתאום כאבי לב חזקים. כן, פתאום הכל נהיה יותר כואב. פתאום הרגישות המוגברת לדוקה, כן, הרגישות המוגברת לכאב של אחרים, העובדה שההתנהגות שלי עדיין לא עברה התאמה ואולי גם אני לוקח חלק בפגיעה, כן? כל הדברים האלה גורמים איסורים לא קטנים, כן? אפרופו דרך, זה חלק מהדרך, כן? מי שעוברת את זה, מי שעברה את זה, עוברת את זה או תעבור את זה בעתיד, זו תקופה שאני כמעט מרגיש רגרסיה, כן? אני מרגיש שהתחלתי לתרגל כדי להפחית דוקה, ופתאום יש לי יותר דוקה, כן? אז מה עזרת לעיבוד היקר, כן? אם אני ביותר דוקה. כן, ובמיוחד אם אני חי בתוך חברה נורמטיבית, ועבודה שמחייבת אותי לעשות דברים, ופתאום יש קושי לשאת קונפליקט, וקושי לשאת עימותים, כי בתוך עימות, כן, גם אם אני הכי צודק בעולם, גם אם אם אני רואה מישהו שמתנהג בצורה פוגענית, ואני בא ומנסה לעצור בעדו, יש פה איזשהו קונפליקט ואיזשהו עימות, וזה מכאיב לי, כן? עכשיו, אז חשוב לי להגיד שזאת פאזה. זה שלב בדרך אה, שאנחנו עוברים דרכו. כדאי לעבור אותו מתוך מודעות, כדאי לעבור אותו מתוך הבנה שזה שלב ושהוא מאפיין הרבה אנשים. אני הרגשתי שזה, בחוויה האישית שלי, המטאפורה שעלתה בי בתור מתרגל, אה, אה, שכאילו הייתה לי איזושהי רקמת צלקת על הלב, שכאילו התרגול גירד אותה, ועכשיו הלב נשאר חשוף לגמרי, ועדיין לא צמחה שם איזושהי ממברנה תקינה, כן, איזושהי רקמה טובה. כן, הצלקת ירדה, אבל עדיין לא צמח משהו במקום, והכל היה חשוף. הכל הרגיש נורא נורא חשוף. ו, ואנחנו כל הזמן רואים אלימות. כן, אני באמת, אה, אשתי, אשתי בערבים לפעמים מדליקה טלוויזיה בזמן של החדשות, יש לנו ויכוחים קבועים על זה. אני לא יודע איך אנשים עושים את זה. זאת אומרת, אני יודע, אבל אני לא מבין למה. אה, אני כמובן חושב שאנחנו צריכים לדעת קורא ולשמוע, אבל האופן שבו אה, טוחנים לנו וטוחנים בנו את כל החדשות הרעות והקונפליקטים, ושמים אל מול עינינו את הרשע בוולגריות שלו, כן, כי זה כנראה גורם לעניין, אז אנשים שהם רגישים או בתקופה רגישה זה פשוט בלתי נסבל מבחינתם. אה, אז גם השיחה על סילה, הדבר הראשון שאני אומר לכם זה להיות בתשומת לב לרגישות שלכם.
להיות בתשומת לב לרגישות שלכם בשני ממדים. א', לבדוק איזה סוג של חשיפה נכונה עבורי, איזה סוג של חשיפה מיטיבה עבורי. זה, זה סוג אחד של שאלה, וסוג שני של שאלה זה שאלה התנהגותית. האם יש התנהגויות שאני עדיין סוחב, התנהגויות שאני עדיין סוחבת, וכבר לא מתאימות לי? עכשיו יש פה איזשהו פרדוקס בסילה, כי טוב, אני אתחיל מדוגמה שטחית, כי את הדוגמה העמוקה כבר נתתי, אבל כשחזרתי מהמסע תרגול הראשון שלי, הדבר שהכי הפחיד אותי בלחזור, זה היה לפגוש את אבא שלי ולהגיד לו שאני צמחוני. כן, כי ידעתי שהוא ייקח את זה קשה. ידעתי שזה יהיה לו נורא נורא עצוב. היה לנו תחביב משותף. היה לי ברור שהוא מתכנן לאסוף אותי בשדה תעופה ושנלך למסעדה, והוא יפנק אותי בבעל חיים, ולהגיד לו, תשמע אבא, זה כבר לא... כן? ואני יכול לספר לכם, כאילו, אני יכול לספר לכם עכשיו, כי עכשיו אני כבר אופקי לגבי זה, אבל החתונה שלי הייתה סיוט. כן, כאילו, חתונה זה לא בדיוק... החתונה הנורמטיבית זה לא אירוע פשוט. אבל, אז יש עניין שלכאורה אני מאכזב אחרים. כן, כשאני נהיה, אה, אה, יש לי כמה מחבריי, קוראים לי אסף סחי אלבר. כן, כאילו, כמה אפשר עם הסחיות שלך? בוא נשתה משהו, בוא נאכל מה, כאילו, כמה אפשר איתך? היי. פעם ראשונה שאני מספר את הבדיחה הזאת, מעכשיו סליחה, ליאן, אני מקווה שלא- שאת לא נחנקת. אז, אז יש בזה משהו, בתרגול המוסרי יש משהו שיכול לאכזב אחרים, וזו לכאורה פגיעה, זו לכאורה פגיעה, אבל בעצם זו איזושהי נאמנות לעצמנו. זו איזושהי נאמנות, איזשהו קשב עמוק למה שמתחולל בי, ומה שנכון עבורי, ומה שאני יכול ומה שאני לא יכול לעשות. ומה שהכי עוזר להבין את זה, תראו, הטיבטים שהם אלופי העולם בתמלה, יש להם את המושג חמלת שוטים. חמלת שוטים זה מצב שמתוך חמלה לאחר אני נותן לו לעשות מה שבא לו, כן? אני אלך לדוגמה מאוד וולגרית. נגיד שהיה לי חבר שנוהג להטריד אנשים, ממש להציק להם, כן? נגיד בריון, כן? או להטריד נשים, כן? ונניח שהייתי מסתובב איתו והוא היה עושה את זה. ו... ואז אני יושב ועושה מדיטציית חמלה וחושב על החבר שלי וכמה כל הכאבים שלו ומה שהוא עבר בילדות. ואז מתוך החמלה הזאת אני מאפשר לו להמשיך לפגוע באנשים. אני יושב שם ונותן לו לפגוע באנשים. זו אצל הטיבטים חמלת שוטים. חמלה אמיתית זה א', לא לשכוח את האנשים שנפגעים ממנו, ב', לא לשכוח את עצמי ומה שמתחולל בנפשי כשאני עד למשהו שאני לא יכול לשאת, וג', וזה מה שהמסורת מדגישה, חמלה אמיתית זה לדעת שכשהוא פוגע באחרים הוא פוגע גם בעצמו. ולעצור את הפגיעה האמיתית הזו. כן, עמנואל לוינס, הפילוסוף היהודי-צרפתי, כשהוא מדבר על אהבה אמיתית ועל אחריות אמיתית על האחר, הוא אומר אחריות אמיתית על האחר היא אחריות לאחריותו של האחר. אחריות לאחר זה שאני לא רק עוזר לו, אני עוזר לו להפוך בעצמו לאחראי. כן, השליחות האמיתית שלי לחבר הזה שלי, כן, לא רק שאני צריך לא לאפשר לו לפגוע, אני צריך ללמד אותו סילה. עכשיו, פה אנחנו נכנסים לעוד מורכבות, כי אנחנו לא רוצים להפוך להיות מוסרניים, להיות אלה שכל הזמן מטיפים לכולם, כן, זה גם בלתי נסבל. ג'ק קורנפילד כותב על זה יפה, שהוא אומר, החברים שלי לא אוהבים אותי כשאני בודהיסט, אבל הם אוהבים אותי כשאני בודה. כן, ובאיזשהו מקום, המסר של ג'ק
בספר הנפלא שלו, אחרי האקסטזה הכביסה, שלצערי תורגם לעברית כאחרי האקסטזה בלי הכביסה. אז אחד המסרים המרכזיים שלו זה שאנחנו צריכים להיות באיזושהי נאמנות עצמית גבוהה, לא להטיף, אבל גם לא להתפשר על המוסר שלנו, כן? דיבור, כן? הבודה נתן פרמטרים מתי לדבר, מבחינתו הוא מעדיף שאנחנו נשתוק. פרמטר אחד זה הפרמטר של הנכונות, אנחנו צריכים להגיד רק אמת, אבל פרמטר שני זה צריך להיות מיטיב. והרבה פעמים להגיד למישהו, מה שאתה עושה זה לא בסדר, זה רק גורם נזק, כן? אה, והבודה אומר, או שתשתקו או שתחכו לזמן שבו זה יהיה מתאים, שבו זה יהיה מיטיב, שבו זה יהיה מועיל, כן? אה, אז קל וחומר, זאת אומרת, לכל הפחות אני מדבר על איזושהי נאמנות אה, לעצמנו. והמורכבות של התקופה הזו היא מורכבות שבה עולה השאלה, אחד הוויכוחים הגדולים בין הבודהיזם המוקדם לבודהיזם המאוחר, זה זה מה זה בכלל צייה, מה זו אתיקה. הבודהיזם המוקדם מאוד מאוד מדגיש את האתיקה של האי פגיעה. לא לקחת חיים, לא לקחת מה שלא ניתן בחופשיות, לא לפגוע באמצעות דיבור, לא לפגוע בהקשר מיני, כן, כן, זה כזה לאווים מוסריים כאלה. הבודהיזם המאוחר מדגיש הרבה יותר את העניין של החמלה בפעולה. זאת אומרת, שהתרגול האתי בבודהיזם המאוחר זה כל הזמן לשאול מה כן. מה אני, מה אני צריכה לעשות עכשיו? כל הזמן מה אני צריכה לעשות עכשיו? כן, החמלה הגדולה כל הזמן שואלת את עצמה, מה אני יכולה לעשות עכשיו כדי להפחית סבל? מה הדבר הכי אפקטיבי שאפשר לעשות עכשיו כדי להפחית סבל? ו, ובתקופה שיש כל כך הרבה סבל מסביב, אז זה נהיה נורא נורא קשה. אמ, ופה אני רוצה להגיד דבר והיפוכו. מצד אחד, הדרך הבודהיסטית, בדומה ללוינס, מזמנת אחריות אינסופית. כן, יש לנו אחריות אינסופית על העולם. כן, המהיאנה, המרכבה הגדולה, זה בעצם שאני נהג של כלי רכב ענקי, ואני אחראי לכל הנוסעים, לכל היצורים החשים. כן, זה אחריות אינסופית. כן, ויש בזה משהו אומניפוטנטי. כן, שאני אמור להציל את כולם, אני אמור להציל את העזתים, את החטופים, את האוקראינים ואת האפריקאים, אני אחראי על כולם. ובדיוק מהסיבה הזאת המסורת גם מזכירה לנו את הצניעות, כן, שאנחנו עושים כמיטב יכולתנו. כן, ואין לי זמן כדי לקצר את הזמן, אז אני אשען על מקורות יהודיים ואני אגיד, כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כן, בסוף הלב שלנו, הפסיכולוגיה הבודהיסטית מניחה שהלב שלנו הוא אינסופי, החמלה שלנו יכולה להיות אינסופית, אבל יש לנו רק שתי ידיים, שמונחות כל פעם רק במקום אחד, ואם אנחנו באמת רוצים לעזור, אז אנחנו צריכים להיות בקשיבות למקום הזה, ואם החלטתי ללכת לעזור באוקראינה, אז אני צריך כרגע להרפות מאפריקה, ומישראל, ומעזה, וכאילו לשים את הידיים שלי רק איפה שהידיים שלי מונחות. אז יש פה איזושהי תנועה בין אומניפוטנטיות לאימפוטנטיות, כן? שלפעמים אנחנו מרגישים, חלק מהכאבים המוסריים זה הכאבים של האימפוטנטיות, ותראו, אנחנו במפגש קצר היום, אני רק אגיד שתרגול החמלה הטיבטית מציע מענים לחוויה הזאת של האין אונים, כן? איך אני מתמודדת עם תחושת האין אונים. ואני מדבר על החוויה הזאת כי בעצם מה שמתעורר בנו זה ייסורי מצפון. כן? כשהמצפון ער,
הוא מצד אחד מייסד אותנו כשאנחנו חורגים מהתנהגות מוסרית, כשאני פוגע, כן, הרבה פעמים אני פתאום מרגיש את ייסורי המצפון ואומר, רגע, מה קרה פה? אני לא זוכר שעשיתי משהו לא בסדר, ואז כשאני בודק, אני פתאום מוצא משהו, אולי פה פגעתי, אולי פה הייתי לא בסדר, אבל המצפון שלנו גם לפעמים מייסר אותנו ביחס לאחרים. ותראו, פה יש מפגש מעניין בין הפסיכולוגיה הבודהיסטית לפסיכולוגיה בת זמננו. לצערי הרב, מדברים עכשיו הרבה על אפקט האדם העומד מן הצד, כן, על מה קורה לנו כשאנחנו רואים אדם אחד פוגע באדם אחר, כן, איזה השפעה מטלטלת יש לזה על הנפש, כן, ובואו נתחיל מדוגמה פשוטה. אם אני תלמיד בכיתה שילדים עושים חרם על ילד אחר, ואני לא עושה כלום, אני לא חלק מהחרם, אבל אני נמצא שם ואני לא עושה כלום. ואולי אני מפחד, ואולי אני מרגיש שזה לא ענייני, כן, אבל בפסיכולוגיה המערבית מניחים שהדבר הזה מייצר פגיעה. כן, עצם זה שנחשפתי לדבר הזה פעם אחת ופעם שנייה שלא עשיתי דבר, כן, מייצר פגיעה אצלי. וכן, אפקט האדם העומד מהצד. כאילו, פה המצפון מתעורר, והמצפון מתעורר סביב השאלה, האם הייתי יכול לעשות משהו? כן, באיזשהו מקום, כן, זה אחד הדברים המדהימים לגבי הנפש האנושית, זה שמצד אחד, הרבה פעמים אנחנו מרגישים אפסות ואוזלת יד, ואין שום דבר שאני יכול לעשות, אבל באיזשהו מקום יש גם לנפש איזושהי גרנדיוזיות, ואיזושהי, כן, איזושהי הנחה שאני יכול להציל את העולם. אצל ילדים זה קל, נכון? החלום להיות גיבור על, ולאט לאט אנחנו מכבים את החלום הזה. כן, כי הוא מופרך, נכון? אה, אם אני אלבש תחתונים על המכנסיים, אני לא אהיה סופרמן, אני סתם אהיה איש מצחיק, וכבר יש מספיק סיבות לצחוק עליי, נכון? אז, אבל, אבל דרך הבודיסטווה בעצם מפצירה בנו לא לוותר על החלום הזה. כן, לא לוותר על החלום להיות גיבורים. כן, והיא משאירה את כולנו במעמד של גיבורים שעושים כמיטב יכולתם. ולהיות גיבור, להיות גיבורה, בתקופה הזאת זה אתגר לא קטן. כן, זו תקופה מאוד מאוד קשה, שהעוול מקיף אותנו מכל הכיוונים, והפגיעה מכל הכיוונים, ויש כל הזמן את השאלה הזאת, שהיא שאלה גם כללית, אבל גם מאוד מאוד אישית. מה אני יכול לעשות? וזאת שאלה אישית גם במובן של מה אני יכול לעשות, כאילו מה בכוחי, נכון? אם בן אדם הוא אה, מוגבל בגופו, נכון? אז ברור שהוא לא יכול לעשות אותו דבר שבחור בן 21 וחסון יכול לעשות, אז יש פה, אה, אז, אבל בכל זאת מה אני יכול לעשות? בכל זאת מה אני יכולה לעשות? כן, כי ולתוך השאלה הזאת אני רוצה לשפוך גם את החמלה העצמית, אוקיי? כן, גם בשאלה הזאת צריכה להיות חמלה עצמית, והתרגול פה הוא תרגול שנע כל הזמן במרחב שבין אה, עוצמה אינסופית לחולשה אינסופית. ואתם יודעות מה, יש לכם קבוצת וואטסאפ של הקורס הזה? אז חנוך היה איתי ביום תרגול ב, ביום שישי האחרון, שדיברתי על הדבר הזה ארוכות. אני אשלח אליו את השיחה הספציפית הזאת אה, כדי לשלוח אותה אליכן, מי שתרצה לשמוע. אז אני מסכם ואומר כך, יש פה איזושהי טענה, התרגול המוסרי מניח ש, שלאדם יש מצפוניות עמוקה, כן? וגם הפסיכולוגיה המערבית מניחה את אותה הנחה, כן? לצערי הרב, כולנו מדברים עכשיו על פסיכופתיה, כן? אז אם יש אנשים שהם פסיכופטים, הרי ההגדרה הרשמית זה אדם שאין לו חמלה.
כן? זה אומר שלכל האנשים האחרים יש חמלה. כן? לכל האנשים האחרים יש מצפוניות. כן? אנחנו יצורים מצפוניים. המצפון הזה, כשאנחנו לא מקשיבים לו, יש לזה השפעות נפשיות, פעם אחת. כשאנחנו מתחילים ומתחילות לתרגל, אז המצפון, חלק מהתהליך הטבעי של תרגול נכון, הוא שהמצפון הזה נעשה יותר ערני, יותר חשוף. כן, האהבה שלנו נעשית יותר חשופה, יותר גדולה, יותר פתוחה. התהליך הזה הוא תהליך שיש בו הרבה כאב. כן, הכאב הזה קשור גם לחוסר יכולת להתנהג כמו שהתנהגנו בעבר, ולקונפליקטים עם אנשים סביבנו, סביב סוגיות מוסריות. ובעצם ההזמנה היא להיות בתשומת לב להתעוררות הזאת של המצפון, ולהיות בקשיבות להתעוררות הזאת של המצפון, גם במה שאנחנו נמנעים מלעשות, סילה, מוסר, ממה כדאי להימנע, כי זה מכאיב לי מדי, וגם בשאלה מה כדאי לעשות, מה אני מרגיש שחובתי לעשות, מה אני מרגיש שכשאני לא עושה את זה, אז המצפון שלי בוער, גם אם זה לכאורה לא הגיוני. כן, הילד שרואה שמחרימים ילד אחר בכיתה, ולא עושה דבר, יש לו הסברים הגיוניים. אם אני אגיד משהו, אז יחרימו גם אותי, יכעסו עליי וכולי. מצד שני, יש מחיר נפשי מאוד מאוד עמוק לשתיקה. כן, זה מכניס אותנו לתוך חוויה עמוקה של חוסר אונים וחוסר שליטה על חיינו, שזה בערך הפוך מהכמיהה לחופש. אני בטוח שעל חופש סנדיה דיברה הרבה, כן, אין לי ספק שאני מתקשה לדמיין אפילו שיעור אחד עם סנדיה בלי התייחסות לחופש. חוויה של חוסר אונים היא בדיוק חוויה הפוכה לחופש. ואנחנו לא רוצים לתת לחוסר האונים לנהל אותנו, ואם המצפון שלי בוער ואני שק, כן? אז בעצם אני נכנע לחוויה של חוסר אונים, ובאיזשהו מקום אני צריך לעשות משהו. עכשיו, לפעמים אין מה לעשות. נכון, אם הילד שלי חולה וקודח מחום, כן, מה שהלב שלי בוער זה שהמחלה תיעלם, כן, ולא תמיד יש לי מה לעשות. כן, חלק מהתרגול, כן, גם תרגול חמלה, גם תרגול מיינדפולנס, זה ללמוד לחיות עם חוויה של חוסר אונים. אבל יש הבדל בין ללמוד, יש מקרים שבהם צריך לחיות עם חוסר אונים, ויש מקרים שבהם צריך לפעול. כן? אז אני בא ואומר בעצם שהתרגול המוסרי בעת הזאת, הוא לא רק תרגול של הימנעות, אלא הוא גם תרגול שבו אני מודע לזה שהמצפון שלי ער למה שקורה בחוץ, שאם אני לא עושה דבר אז מתעורר בי אפקט האדם העומד מהצד, ושבעצם תקופה מהסוג הזה זו תקופה שבה אנחנו מחויבים לפעול, כן? והתרגול המוסרי הוא תרגול של פעולה נכונה, כן? של לעשות את המעשה הנכון, תרגול של דיבור נכון, כן? להגיד את הדבר הנכון, תרגול של אורח חיים נכון, של למצוא את אורח החיים שבו אני יכול להגשים את החיים המוסריים. אלה שלושת האימונים, כשהבודה מדבר על האימון בדרך כפולת השמונה, כשהבודה מדבר על האימון המוסרי, אז הוא לא מדבר שם על חמשת הציוויים המוסריים, אלא הוא אומר פעולה נכונה, דיבור נכון, אורח חיים נכון, שזה כולל גם ממה אני נמנע, אבל גם מה אני עושה. כן, גם לפעול את הפעולה הנכונה, לדבר את הדיבור הנכון, ולסגל אורח חיים שהוא נכון עבור המצפון שלי, כמו שהוא ער כאן ועכשיו. אז אני אעשה עכשיו עצירה, קצת לאסוף התייחסויות, שאלות, אה, ומשם נראה איך נמשיך. ערב טוב, סעתי, חנוך. היי חנוך. בקשתך בוצעה, הקישור אצל מרים. אבל עוד לא שלחתי לך, טוב, שלחת, אוקיי, לא, שלחת את זה כבר מזמן, לפני יומיים אוקיי, בקבוצה של האריתריט. אוקיי, אוקיי. תודה חנוך, תודה. אה, אנחנו נעשה את זה באמת בשיטה שמי שרוצה שיצביע, אז ליאן בבקשה.
קודם כל, סטי, תודה רבה שאתה איתנו, זה תמיד עונג צרוף להקשיב לך, ותמיד אני לומדת ממך המון, אז באמת ממש תודה. אני אגיד שהנושא הזה של הרגישות שמתעוררת ככל שיותר שיותר מתרגלים את הנושא של מוסר וחמלה ואת החוסר היכולת לפעול בצורה פוגענית כמו בעבר, אז קודם כל, תודה רבה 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 שאמרת את זה. אני מרגישה על עצמי שאני עוברת איזשהו תהליך שלפעמים הוא נראה לי הזיה. זאת אומרת, הוא נראה לי הזיה במובן שמצד אחד אני מרגישה יותר, כמו שאתה אמרת, חשופה, ומצד שני, היכולת שלי להגיב באגרסיביות כמו בעבר, אני אגיד את הזה. וגם נהיה לי באמת איזה מין משהו שהוא לפעמים נראה לי מוזר, וזה ממש עשה לי סדר בראש. אפילו היום היה לי איזה קטע מטורף בתחנת דלק. אני עמדתי מאחורי מישהו כדי להיכנס לתדלק. עומד שם אוטו, חשבתי שהוא יוצא לתדלק, אני רואה, הוא יושב שם איפה שמתדלקים, כאילו זה חניה. עשיתי לו איזה צפצופון, עשיתי לו אורות, כלום, וזה עובר הזמן, בסוף קמתי, יצאתי מהאוטו, הלכתי לכיוון החלון, בשיא הנחמדות, אני נשבעת, אפילו לא הייתי, באמת לא הייתי עצבנית ולא כלום, אני שואלת אותו, סליחה, אתה מתדלק? הוא פתח עליי פה באלימות שאי אפשר לתאר, באמת, החוסר פרופורציה של התגובה שלו לזה שלי. מה הבעיה הנכונה? וזה, ועוד שנייה הוא היה יוצא מהאוטו להרביץ לי. אני הלכתי אחורה, חזרתי לאוטו שלי, אמרתי בוא ניתן לו להירגע. בדרך כלל הייתי מגיבה בצורה מאוד אגרסיבית כלפיו חזרה, וצועקת עליו חזרה של מה הקטע שלך? תזיז את האוטו, זה לא חניה פה. ואני במקום זה מצאת את עצמי אומרת, אולי הוא הלום קרב, אולי זה שאני ניגשתי אליו לחלון והוא נבהל ממני, כי כאילו זה מזכיר לו איזה משהו, אני נשבעת לך שזה מה שחשבתי. אולי הוא פוסט-טראומטי, אולי עבר עליו איזה משהו נורא היום, ואחרי זה אמרתי לעצמי, ליאן, כאילו, מה נראה איתך? מה נראה איתך? נהיית לפלפית של החיים. כאילו, מה זה? במקום להגיד לו, יאללה תזיז את האוטו, ואני הייתי פעם כזאת. אז אמרתי לעצמי, קודם כל סבבה, בסוף הוא כן נסע, אז חיכיתי קצת זמן, אבל מודה, לא התמלאתי כעס, לא התמלאתי עצבים, רק התמלאתי על עצמי איזה מין, לא הבנתי מאיפה זה בא לי, באמת לא הבנתי מאיפה לי בא לי במחשבות האלה. ואני חושבת שזה בדיוק התהליך שאתה מתאר, כי פתאום, כאילו המקום הזה, שלא רק את עצמי אני זה, אני אומרת, רגע, בוא נראה את הסיטואציה, באיזה מצב הוא נמצא, למה הוא פתאום צעק עליי ככה, מה עובר עליו, אז מצד אחד זה קצת מרגיע אותי וזה בסדר, אז באמת, באמת תודה, ו, ו, וגם לגבי הנושא של איזה פעול, זאת אומרת השילוב הזה של מצד אחד ממה להימנע ומצד שני איזה פעולות לפעול, אז אני מודה שהיה לי המון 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 הלקאה עצמית שאני לא הולכת להפגנות בירושלים ובתל אביב, אני גרה בחיפה, אני עם אימא מבוגרת, כאילו באמת, וגם אני מודה, אני מאוד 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 פוחדת מקהל גדול. יש לי ממש חרדה מקהל גדול, אני עדיין לא הצלחתי לגמרי להתגבר על זה, אז אני קצת הולכת להפגנות פה בחיפה, ואני תורמת כסף לארגונים. לתנועה לאיכות השלטון, לזזים, לחטופים, לזה. הגדלתי את הסכום של התרומות, אמרתי לי, עכשיו זה חייבים לתת בראש, כאילו, כן, במה שאפשר. אני מאוד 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 משתדלת כמו שאתה מבין, באמת גם לא לפגוע וגם לראות איפה אני יכולה כן, ואני רואה שזה מתחיל לבוא לי אפילו בצורה יותר בטבעיות מאשר פעם. זאת אומרת, זה באמת כמו שאתה אומר, זה איזשהו תהליך כזה שזה ממש מעניין לי להבחין בו. זהו, ואני משתדלת גם להיות באיזושהי חמלה עצמית ולא לכעוס על עצמי שאני לא נוסעת בירושלים. אז וכן, התודה על התזכורת של באמת לחשוב באמת כל פעם מה עוד אני בשמחה. יכולה ומה כן. אז זהו, זה מה שיש לי לומר, ובאמת ממש ממש תודה. שיחה כן. חשובה עבורי. תודה, ליאן. אה, כן, אני תמיד יודע שיהיו כמה שזה בדיוק התקופה בשבילם, ו... אז אולי אני רק אוסיף דבר אחד, אני חושב שחלק מהתהליך התרגולי זה
קודם כל זה מקסים שבאמת הדבר האוטומטי שעלה מתוכך זה חמלה. כאילו ישר חשבת על, אמרת רגע אולי, זו תקופה מסובכת, אולי עובר עליו משהו, בוא נניח לו, כן, וזה נשמע גם שלא היו הרבה איסורים, רק הייתה איזושהי פליאה של מה קורה לי, אז אני שמח שעשינו בזה סדר. אמ, אני, מהחוויה שלי, וגם מבחינת איך שהדרך מתוארת, לאט לאט, הרי הדגש הוא על הכוונה, כן? ולאט לאט נולדת מחדש האפשרות לפעול באופן יותר נחוש, יותר אסרטיבי, יותר לפעמים דורשני, אה, אבל צריך נורא נורא לכבד את התהליך, כן? זה קצת כמו כשגולם יוצא מפרפר, את לא רוצה להאיץ את זה. אה, הטיבטים, כמו שמדברים על כמו שמזהירים מפני חמלת שוטים, הם מדברים על זה שיש תקופות שבהן נדרשת מה שהם קוראים fierce compassion, חמלה שהיא אפילו קצת אגרסיבית, כן? לפעמים, אה, כמו שעושים הולדינג לילד שעומד להרביץ למישהו, כן? אז לפעמים החמלה יכולה להיות מאוד מאוד, אה, אה, לא רק עוצמתית, ולא רק נחושה, אלא אפילו אגרסיבית, כן? אז גם זה יכול לקרות, ו, ו, ואנחנו יכולים לראות לאן זה אמור ללכת ולכוונן את עצמנו לשם ולהתאים את התרגול כאילו לשאול את עצמך מה התרגול הנכון עכשיו בתוך התקופה המיוחדת הזאת, אבל לא להאיץ, להיות עם הרבה חמלה עצמית לתהליך שאנחנו עוברים, למה שאפשרי, למה שלא אפשרי, ועם הרבה קשיבות עצמית והרבה כבוד, כן, יש פה איזה אלמנט, האמת אודות דרך היא האמת אודות כבוד לתהליך, כן, לכבד את התהליך וללכת בו בקצב הנכון. תודה. תודה. נירית בבקשה, ואז אנחנו, נראה לי שנעשה תכף, אה, כמו שתכננתי, כמו שסנדיה הנחתה, נעשה קצת הפוגה בעבודה קבוצתית, ואז נחזור לעוד עבודה משותפת. כן, נירית, בבקשה. שני דברים שהזכרת שאני יכולה באמת להבחין שקרו לי באמת בתחילת המסע הזה אחרי חודשיים. אני זוכרת שבאתי בפני סנדיה וגם אלה, אמרתי לה תשמעי אני כבר חודשיים בתוך התהליך הזה או לא יודעת 3, אבל אני מרגישה ש, שאני יותר אג'י ממה שהייתי מקודם, זאת אומרת כל דבר מקפיץ אותי, כל דבר התגובות הן מאוד מאוד חריפות, זה נורא, כי אז באמת אלה אמרה לי בזמנו, אמרה לי תשמעי זה הגירוי הזה, את ממש הגעת לשכבה הנמוכה ביותר או הבסיסית ביותר, שזה את ממש מקפיץ אותך כל דבר, אבל זה יעבור, ובאמת זה לקח זמן אבל עבר. אז זה דבר ראשון. ודבר שני שאתה אומר, אני לא יודעת אם זה באמת איזושהי פגיעה נפשית, אבל אני זוכרת עד היום, עברו כבר יותר מ50 שנה, שבאמת בכיתה שלי הייתה ילדה שהייתי אומרת שהציקו לה, בוא נגיד זה, וגם אני לא הייתי מהפופולריות, אז הייתי צריכה לדאוג לעצמי, וידעתי לדאוג לעצמי, היא לא כל כך ידעה, אבל בהחלט עד היום אני חושבת שזה מדי פעם עולה לי, שלא עשיתי מספיק, שלא היה לי האומץ לפתוח את הפה או לעמוד לצידה. אז זה אולי אתה מתכוון בפגיעה אישית או פגיעה נפשית, סליחה, זה לא, רציתי לתמוך במה שאמרת. תודה. אז אולי רק אני, על דברים כאלה, אם זה משהו הרי שקורה בהווה, אז אני שואל את עצמי מה אני יכול לעשות. כן, ואם זה היה איזה אירוע עם חברה שעדיין חברה, שאומרת רגע, אולי כדאי שאני אדבר איתה, תקשיבי, לפני 20 שנה, רציתי להגיד לך שחשבתי על זה, אבל מישהי שכבר אין קשר איתה, אני חושב שמדיטציית חמלה, שממוקדת בה, יכולה מאוד מאוד להועיל, לעשות איזשהו תיקון נפשי, ואפילו ממש, לראות אותה, להיזכר בכאב שלה, יכול להיות שהיא שכחה, אבל אצלך זה עדיין חי. זה כמו אגב שאנחנו מתרגלים מדיטציות חמלה למי שכבר מת, לכאורה מה זה משנה, הוא כבר מת. יותר לעצמנו.
בשבילנו. אבל אם הכאב נמצא בזיכרון שלנו, אז הוא חי בזיכרון שלנו, ואפשר ממש, את יכולה ממש גם להגיד לה סליחה. כן, בתוך המדיטציה, להגיד לה, אני ממש מצטערת. יש פרוטוקול טיבטי נורא נורא יפה של חרטה, אם אני יודע שעשיתי משהו לא בסדר, אז אני לוקח רגע להתחרט, מבטיח לעצמי להשתדל לא לפעול ככה שוב, מבקש סליחה מהאדם שפגעתי בו, ושואל מה אני יכול לעשות כדי לתקן. עכשיו, סעיף 7 הוא מצחיק, כן, כן, עברו 50 שנה, אבל כן לעצור לבקש סליחה, וכן להבטיח לה ולהבטיח לעצמך שבמקרים דומים בעתיד את תשתדלי שלא לשתוק. אז אפשר לראות, כן, זה בעצם למקם התכוונות מוסרית, כאילו לתת לה מקום, ויש לזה השפעה על הנפש, השפעה על הקרמה. אז אני רואה שגלדיס מרימה את היד למרות הכל, אז אני אקח שאלה קטנה, כי אני רוצה קצת, אבל אם אה, את יכולה לפתוח מצלמה, זה יהיה נחמד. אני מצלמה, אבל מדברת בפלאפון. היי. סליחה, טריק. יכול להיות שתבחר לא לענות, כי אולי זה ארוך, אבל אה, אה, הרבה פעמים אני מרגישה שמבחינת המוסר, אני יודעת מה נכון, אבל אני אה, נתקעת בעניין של פעולה נכונה שמייצרת פעולה נכונה שכוונתה נכונה, שתוצאתה תהיה נכונה. כלומר, לפעמים הפעולה הנכונה יכולה, כמו, אה, כמו קצת בשם הצדקנות, לעשות פעולה, אבל התוצאה שלה תהיה יותר ויותר סבל, או כאוס, או לגשת לאדם שבחניון ולהגיד לו, זה כמו ליפול במלכודת שהוא טמן לי. כלומר, ואני מזהה את זה, ואני פועלת לכאורה בשם העניין המוסרי, וקצת, אבל אני לא יודעת אף פעם אם הפעולה שלי תהיה באמת הפעולה הנכונה, שמייצרת אדווה נכונה. אז תבחר אם זה ארוך, אז פעם אחרת. אני אלך על התשובה הקצרה, כי היא כן מחוברת, כן מוסיפה עוד קצה קטן. חלק מחוסר האונים האנושי הוא שאנחנו אף פעם לא יודעים ב100% מה יהיו ההשלכות של הפעולות שלנו. פשוט אין לנו דרך לדעת. עכשיו, יש מסורות רוחניות, אפילו במוסר של עמנואל קאנט, שזה מוסר שמבוסס על מוסר נוצרי, אתה עושה את הפעולה הנכונה, ופשוט יהיה מה שיהיה. ואני חושב שהמוסר הבודהיסטי אם כבר יותר קרוב למוסר התועלתני של ג'ון סטיוארט מיל, במובן שאני כן שואל את עצמי על התוצאה הרצויה. את יודעת, כשאני מקשיב לך, אני מאוד מאוד מעורב במשמרת 101, ואנחנו פעם בשבוע יש לנו פורום אסטרטגי, שאנחנו שואלים את עצמנו מה הדבר הכי נכון לעשות, ובין לבין יש עוד מלא ישיבות קטנות של אולי נעשה ככה ואולי נעשה ככה, ואיפה להתמקד, כן, וכרגע זה הדבר שהכי, אה, אה, בחיים שלי, דילמות כאלה יומיומיות של מה הפעולה הנכונה. ו- ובאמת אי אפשר לדעת. ולפעמים אתה הולך ליועץ אסטרטגי הכי בכיר שיכול להיות, והוא נותן לך עצה גרועה. ומן הסתם אנחנו נותנים לעצמנו הרבה עצות גרועות. אז אני חושב שמפרספקטיבה בודהיסטית, מצד אחד כן צריך לשאול את עצמי כל הזמן, מה יהיה מיטיב, מה יהיה מועיל, כן, כשהבודה דיבר על דיבור נכון, האם לגשת לבחור בחניון ולדבר איתו, אני כן מפעיל שיקול דעת אם זה יהיה מיטיב או לא יהיה מיטיב, כן, ואם אני רואה שהוא בתוך טנטרום, כן, כמו שאין טעם לבוא לדבר, כשילד בטנטרום אין טעם לדבר איתו רציונלית, נכון? אתה מחכה שהטנטרום ייגמר. מצד שני, מרגע שהחלטתי לפעול, אני פועל בחוסר עניין עמוק לגבי הפירות של הפעולה שלי. אני לא נאחז בפירות של הפעולה.
כן? איך אני יכול לתכנן ברמה של הנדסה, כן? לתכנן ברמה הכי גבוהה, ואז ברגע שאני ניגש לפעולה, אני ממש כמעט חסר עניין לגבי התוצאות, כן? אני החלטתי מה לעשות, אני עושה את הפעולה, אני בקשב, כן? זה לא שאני בא ומדבר עליו מנותק, אבל אמ, חלק מהסיפור פה, כן, המסורת מדברת המון על הסיפור הזה של לפעול בלי עניין בפירות של הפעולה. אתה עושה את הפעולה הנכונה, אחרי שהחלטתי שנכון, אתה פשוט עושה אותה, אה, אבל האלטרנטיבה, יש פה שני דברים. יש פה אחד, שהאלטרנטיבה היא כל הזמן להיות בספק. כל הזמן התלבטתי, קיבלתי החלטה, אני מתחיל לפעול, רגע, כן, לא, כן, לא, כן, לא, כן, ואנחנו גם, אגב, אפילו במדיטציה, איך אני יודע שזו המדיטציה הנכונה? למה דווקא חמלה? למה לא מיינדפולנס? למה לא הכרה בטוב? למה לא זה? למה לא... אי אפשר כל הזמן... ישבתי למדיטציה, החלטתי שמיינדפולנס, מיינדפולנס. החלטתי שחמלה, חמלה. כן? אז מצד אחד יש פה עניין מעשי שלא לתת לספק לנהל אותנו. במידה רבה יש פה גם עניין של להרפות מהאחזות, כן? מאוד מאוד, לי מאוד מאוד ברור מה הייתי רוצה שיקרה במדינה, מה הייתי רוצה שיקרה עם החטופים, מה הייתי רוצה שיקרה בעזה. אני בחרתי שדה פעולה מסוים, מתוך אין סוף שדות פעולה, אני פוסע בשדה הפעולה הזה, אני עושה כמיטב יכולתי, ואני משתדל לא להיאחז בתוצאות, כן? ואני חושב שהדבר הזה יכול לתת לנו עוצמה מדהימה ולמנוע שחיקה. כי נראה לי שאני יכול להגיד, בשבועיים האחרונים אני נפגש פה איתכם, אני כמעט לא נשמתי. בשבועיים האחרונים, עם כל מה שקרה סביב הכנסת וסביב הממשלה, כן, עבדנו משוגעים, ובסוף התוצאות מזעזעות, כן, נכשלנו כישלון חרוץ, כן, ומה שנותן, יש רק שני דברים שיכולים, לדעתי, לתת את האפשרות להמשיך. או זעם, שאנחנו לא רוצים זעם, או פקע, או אי האחזות. אני עושה כמיטב יכולתי, ואני אמשיך לעשות כמיטב יכולתי, ואני אמשיך לפעול בצורה הכי נבונה שאני יכול, מה שיהיה יהיה. כן, אני פשוט אמשיך לעשות כמיטב יכולתי. והדבר הזה מוליד איזושהי פקע עמוקה, או פקשה עמוקה, יציבות עמוקה, השתוות עמוקה. כן, אני לא מוטרד מהתוצאות. כן? הלכתי לדוגמה קיצונית. בואו ניקח דוגמה, אני עושה מסיבת הפתעה לחבר הכי טוב שלי, כן? ואני מתכונן, ועוגות, וחברים, ובסוף פלופ אדיר. האם אני מתייסר? או האם אני אומר, עשיתי כמיטב יכולתי. ניסיתי, לא הצליח. אבל הכוונה הייתה טובה, כן? והבודה כל הזמן מחזיר אותנו לכוונות, כן? מה שחשוב זה לא, כן, בתוך התרגול המוסרי, זה מחובר לחוק הקרמה, כן? הדגש כל הזמן להזכיר לעצמנו, לא להיאחז בתוצאות, אלא לבחור למקד את תשומת הלב בכוונות. אין לי שליטה על התוצאות. אין לי שליטה על התוצאות. אני יכול לשלוט אך ורק על הכוונות שלי, ושם אני ממקם את מלוא תשומת הלב שלי. אז זאת הייתה דווקא תוספת חשובה, אז תודה גלדיס. אני רוצה להזמין אותנו לקבוצות, אני לא יודע איך להתייחס, אולי כל האנשים שעם מצלמות סגורות, אז או שתדליקו את המצלמות, או שתפתחו, אם אין לכם אפשרות להדליק את המצלמות, תפתחו מיקרופון, כדי שאני אדע שאתם פה. וואו, סעתי, ופרישות עכשיו. מה זה? סעתי, וואו. סעתי. כן. הנוהג של סנדיה הוא לבקש שמי שבמצלמה סגורה או שיפתח או שיצא ויחזור לקראת הסיום. אין וואלה. מצלמות סגורות בחדרים. אז אהה. בוא נלך בדרכי אמהות. נלך אני בדרכי אפתח את אמהות. חבל שלא לימדה. אני אפתח את אוקיי. המצלמה בחדר, אז לא בקהל. בסדר גמור. 30 בסדר שניות גמור. לפתיחה, ריציה. אז נשארנו 18. אז אנחנו נלך לקבוצות של 4 ו5. מה שהייתי רוצה לבקש, אה, סליחה, או 3 או 3 או 4 או 3 או 4,
מה שאני רוצה לבקש זה לקחת זמן, לשתף, או לשתף באיזשהו הרהור שעלה בנו בתוך בתוך השיחה, בתוך השיתוף, או באיזושהי דילמה קטנה. כן, אנחנו ניקח רבע שעה, זה בערך 5 דקות לכל אחד, זה לא, ברביעיות זה אפילו פחות, אז אין לנו את כל הזמן שבעולם, אבל מי שרוצה לשתף בהרהור שעלה בו, במחשבות שעלו בו, אבל תשמרו את זה אישי, פחות תיאורטי, כמו השיתופים שהיו פה. לשמור את זה מאוד מאוד אישי, איפה זה פגש אותי, איפה זה פגש את התרגול שלי, ואם יש דילמה זה הכי נפלא, אם יש איזו שאלה שאני שואל את עצמי, כן, סתם דוגמה שחזרתי עליה שוב ושוב, חבר שהקשר איתו דורש ממני להתנהג באופן שאני לא נאמן לאן לעצמי. אתם עושים? אוקיי, נשארנו 16, רגע, אני אעשה את החדרים מחדש. אוקיי, אני מקווה שזה יצליח. לא, זה לא יצליח. אה, כן. אוקיי, עכשיו זה יצליח. אז אנחנו ניפגש בעוד רבע שעה. יש בערך 5 דקות לכל אחד, 4 דקות ברביעיות, נתראה בעוד רבע שעה. עכשיו כשכולם כאן, אפשר לקחת רגע של שקט. תכף יהיה עוד זמן קצר לשאלות, אבל לפני זה נרגיש רגע את עצמנו אחרי המפגש של השיתוף. נבדוק מה התעורר בנו, איך היה לשמוע, איך היה לשתף. לא הפעלתי הקלטה. תודה מרים. אוי, חבל. כל המפגש לא הוקלט? לא, רק הסוף. לא, רק החלק האחרון, רק המדיטציה הקצרה הזו. אני רוצה להגיד לך אז אם יש... תודה. תודה ציפי. כל כך חשוב ונדרש וקריטי בימים האלה לשמוע את השיח המורכבים האלה. לי זה ממש היה חמצן. תודה. אני גם רוצה להגיד תודה לכולם, ואני חושבת מבחינתי זה איזשהו מצפן, כלומר, הראת או כיוונת איזשהו מצפן בדברים שלך. אז תודה רבה. אני רוצה גם להצטרף לברכות. זו פעם ראשונה שאני שומעת אותך, סאטי, ומאוד מאוד התרשמתי, מאוד נגעת בי, והמון דברים שאמרת נשמעו לי כל כך רלוונטיים, אז המון תודה לך על המפגש הזה. שמחה, נעים להכיר. לי. תודה. אנחנו... אז אנחנו לקראת פרידה, היה מאוד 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 כיף לפגוש אתכם. אני קצת מקנא בסנדיה, אז אני אצטרך להפוך את הקנאה לשמחה מפרגנת, למודיטה, אבל גבוה יותר. כיף לסנדיה וכיף לכן שיש לכן את סנדיה המופלאה. ואני אסיים באיחולים שתשמרו על הלבבות שלכם ושל כל מי שמקיף אתכן, והרבה הרבה חמלה עצמית, צריך הרבה חמלה עצמית, צריך להיזהר, כי החמלה בתקופות כאלה הרבה פעמים מתמקמת בחוץ, ואם אנחנו לא מאזנים אותה עם חמלה עצמית, היא עלולה להציף, אז אל תשכחו לתרגל הרבה הרבה חמלה עצמית, ונתראה על הדרך. אמן. תודה רבה. תודה. תודה. כל טוב. וואו. תודה רבה.
תודה רבה.